שמעת על האנשים האלה, ואני אתן לך רשימה של שמות. שלמה סנד. שלמה? סנד. אבי שליים. מיקו פלד. מקס בלומנטל. אילן פאפה. נורמן פינקלשטיין. גלעד עצמון. נועם חומסקי. בערך. אוקיי, מה אתה יודע על נועם חומסקי? איך שכולם אשכנזים שמאלנים מאותו זה מגזר. הוא בעיקרון היינו פרופסור, אנטי ישראלי. אוקיי, אבל לא שמעת על כל השאר, נכון? בערך, לא יודע משהו עליהם. עליו כאילו כספציפית כן. אוקיי. אתה לומד משהו? למדתי, אני עכשיו עובד. מה למדת? כלכלה ופסיכולוגיה. אוקיי, אני אשאל אותך שאלה, אם אתה מכיר... רגע, אמרת שאלה אחת. לא, שני שאלות. אם אתה מכיר את האנשים האלה, בסדר? נורמן פינקלשטיין. לא. שלמה סנד. לא. אילן פאפה. לא. אבי שליים. לא. נועם חומסקי. לא. מיקו פלד. מקס בלומנטל. מיקו או מיקי פלד? מיקו. מקס בלומנטל. לא. נועם חומסקי. לא. נורמן פינקלשטיין. לא. אילן פאפה. לא. שלמה סנד. לא. אבי שליים. לא. אוקיי. מה? סטודנט. סטודנט למה? כלכלה. אוקיי. שמעת על השמות האלה. שלמה סנד. מי? שלמה סנד. לא. אילן פאפה. לא. אבי שליים. לא. נורמן פינקלשטיין. לא. נועם חומסקי. לא. אפילו נועם חומסקי לא? לא. אוקיי, לפחות קשור ל... הם מדברים על ישראל הרבה, בחול, בדרך כלל הם אנטי-ציונים. אנטי-ציונים? כן, אוקיי. כן, כמעט כולם ישראלים. אנטי-ציונים. חלקם, הם כולם יהודים, חלקם ישראלים, חלקם לא. מדברים הרבה, כאילו, זהו, אז רציתי לדעת אם ישראלים יודעים מי הם. הבנתי, לא שמעתי על ההסברה האנטי-ציונית יותר מדי, לצערי. למה? למה נצא לך? חשוב להיות מודע לדברים האלה קצת. אוקיי. אתה מסכים איתם כאילו? אני לא יודע מה הגישה שלהם, אני מאמין שאני לא מסכים איתם בהרבה, אני מאמין שממקום אובייקטיבי אני יכול להבין הרבה את מה שהם אומרים. אני חושב אבל שבדרך כלל עמדות אנטי-ציוניות הן די מנותקות ממצב קיים ואובייקטיביות, זאת אומרת זה מאוד יפה נפש מדי פעם, קצת מוציאים הרבה לא מסתכלים באמת על דברים אמיתיים שנשמעים כמו איזו אמונה תפלה או איזה סוג של אמרה מטומטמת, אבל הרבה מזה זה נכון לשתי הצדדים, כן? יש פה הרבה פרימיטיביות בשתי הצדדים והפרימיטיביות יוצרת, כשהיא באה מאיתנו אז היא מפריעה לי אישית כי היא פרימיטיבית וכשהיא באה מהצד השני אז אני פשוט מבין למה אנחנו צריכים להתנהג לפעמים באופן שהוא לא האידיאלי מבחינתי ואני מגיע מהצפון, קצת יודע מאיפה בצפון? כאילו איזה אזור? כרמיאל, אוקיי. אז כאילו גרת באזור של הרבה ערבים ו... כן, והרבה מהם חברים מאוד טובים של המשפחה, הרבה מהם גדלתי והייתי באירועים פרטיים והם חברים טובים ואני עושה הפרדה שלמה בין אדם לזה שלו. בגלל זה יצאתי ככה מאוד מודע, ואני חושב שגם לערבים וגם לישראלים יש הרבה פרימיטיביות שיוצרת המון עפרונות. זה פה הבעיה של אנשים מאוד פרימיטיביים לרוב. לא מאמינים בפרימיטיביות שלהם. מאמינים ברוע אמיתי, מאמינים בכאלה, וזה דבר אלה שלוקחים את זה לצעדי קיצון. ואז התגובה שלך צריכה להיות קיצונית. מצד שני, גם אנחנו לפעמים עושים דברים קיצוניים. זה מצבנו. שמעת על האנשים האלה פעם? שלמה סנד? לא. נורמן פינקלשטיין? לא. אילן פאפה? נועם חומסקי? כן.
אוקיי, מה אתה יודע על נועם חומסקי? לא לגמרי זוכר, אבל את השם זה בסדר, אבל לא... אוקיי. אוקיי, האם שמעתם פעם על האנשים האלה? נורמן פינקלשטיין. לא. שלמה סנד. לא. נועם חומסקי. לא. לא? אוקיי. אילן פאפה. אבי שליים. אבי שליים נשמע לי מוכר, אבל לא שאני יודע עליו דברים. אוקיי. שמעת פעם על נורמן פינקלשטיין? נורמן פינקלשטיין? לדעתי לא. אוקיי. אילן פאפה? פאפה? שלמה סנד? מוסן, כמו שם מוכר, אני לא יודע להגיד. אוקיי. נועם חומסקי? מה אתה יודע עליו? יודע עליו שהוא בכותרת אנטי מערבי. אפשר לקרוא לזה אנרכיסט, אתה יודע, אבל מאוד אנטי ישראלי, אנטי אמריקאי. שמעתי כל מיני דברים שלו, קראתי כל מיני דברים שלו. אתה סטודנט למה? תואר ראשון פסיכולוגיה, תואר שני תיאטרון. תיאטרון, אפשר להגיד? תיאטרון, אוקיי. לא קשור בכלל, אבל בסדר. שמעת על האנשים האלה? מיקו פלד. לא. נורמן פינקלשטיין. אולי... לא בטוח. לא? כן, לא? It rings a bell, מה שנקרא, אבל לא בטוח. לא, אבל יכול להיות שאני מדבר עם שמות אחרים. יכול להיות. אבי שליים? שלמה סנד. לא. אילן פאפה? נועם חומסקי. בטח. מי? נועם חומסקי? כן. הוא זה אי שם מצוי... האמת שהוא כתב ספרים קצת נגד הציונות וכאלה, לא? כן. נועם חומסקי? כל הרשימה היה אנשים שכותבים על נגד ציונות, ואם ישראלים בכלל מכירים אותם. לא, היה אחד פפה משהו שאני... אילן פאפה. היה זה, אבל נועם חומסקי בטח שאני מכיר, הוא נורא קיצוני. אוקיי. אני חושב שהוא כתב על לינגוויסטיקה כל מיני דברים... נכון, הוא לינגוויסט כן. לינגוויסטיקה הוא כתב דברים מדעיים, אבל מבחינת דעות הוא מאוד קיצוני. אוקיי, איך הוא קיצוני? כאילו, מה אתה יודע עליו? אני יודע שהוא התבטא נגד המדינה, נגד הציונות, אני חושב נגד אפילו זכות הקיום שלנו פה, או בעיקר נגד הפעולה שלנו ואיך שאנחנו פועלים. אני חושב אוקיי. אני חושב שהוא גורם בדיוק להפך. מה זאת אומרת? כל מי שמוגדר, אני בעצם כאילו נחשב למחנה כאילו אפשר להגיד שמאל מתון, אבל כל השמאל קיצוני לפי דעתי רק מקלקלים לפורסים. איך? כאילו, משיגים את התוצאה הפוכה. תן דוגמה איך הם עושים את זה. כי הם בעצם נותנים לגיטימציה ברגע שאתה מפיל אחריות בעיקר רק על צד אחד ואתה לא מבקר אפילו לשנייה את הצד השני, אז הוא מרגיש שהכל מותר לו, אתה מבין? עכשיו לא רק זה, הם גם כאילו יוצרים הסטריאוטיפים שמשליכים על השמאל, המחנה המתון של השמאל, הם מחוזקים ומאושררים מחדש כל פעם כשהשמאל הקיצוני, גדעון לוי, נועם חומסקי, כל האלה, הם עושים רק נזק, הם מקלקלים, הם בעצם לפי דעתי רק מוסיפים בנזין לכל העסק. אז מה אפשר לעשות במקום? צריך, כמו שאומרים כל הזמן, לא פרופורציונלי, שיהיו פרופורציונלי לכל הצדדים, שגם מבקרו את החמאס, שיבקרו את החיזבאללה, יש הרבה מה לבקר, זה פשוט כאילו, זה כל כך חד צדדי, שאפילו אם אתה שמאל מתון ואתה בעד שלום ועד זה, השמאל הקיצוני הורס את הכל, פשוט הורס. אני חושב שהם גורמים נזק אדיר. אם כאילו פעם יכלתי לדבר ברחוב, דרך אגב אני אמנם שמאל מתון, אני הולך לצבא, אני עושה שיעורות, אבל ברגע שאתה, בגללם, ברגע ששומעים שמאל, ישר מחברים את זה כבר לשמאל הקיצוני. אין לך כאילו כבר... זה בעיה שהם גם נופלים כל פעם לתוך כל המלכודות של הימין, יוצאים בהתבטאויות מפגרות מהבטן. חבל, לפי דעתי אנחנו מקלקלים. אם יש כאילו מסר לעולם,
תתחילו להיות פרופורציונליים לשני הצדדים, תראו שאתם יותר הגיוניים, אני לא יודע למי זה הולך, אין לי מושג, למי זה הולך. זה כאילו לעולם, כאילו, אתה אומר כן, אתה מדבר עם הקהל. מה, זה יגיע ליוטיוב? לא, אני חושב שהשמאל הקיצוני, כל הזכויות אדם, הם הולכים בצורה כל כך חד צדדית שהם עושים רק אך ורק נזק לשני הצדדים. הם גורמים לפי דעתי ליותר אלימות, כי אם הם היו מבקרים, כמו שאמרתי, אני כבר חוזר על עצמי, בצורה פרופורציונלית את שני הצדדים, אז קודם כל הצד הזה לא היה מקבל כזה גיבוי, הצד הטרוריסטים, והצד שלנו לא היה מרגיש שכל כך כאילו עושים לו אנטי, ואז כל מי שקצת מדבר אחרת, ישר הופכים אותו לבוגד ומה לא. אני לא בוגד ואני לא כלום, אני הייתי בצבא, עשיתי מילואים, אני גם עושה מילואים, אני פשוט בעד, אני פשוט מתון יותר, אבל ברגע שאתה מתויג שמאל זה אגב. והכל בגלל השמאל הקיצוני לפי דעתי, הם הרסו את הכל. גדעון לוי, כביכול הוא נגד אלימות, עושה בדיוק ההפך, רק מוסיף לאלימות. גם נועם חומסקי רק מוסיף לאלימות, הם רק מוסיפים, רק עושים נזק לפי דעתי.